דברו, לא ברעם ולא בזעם, לא באש ולא בענן, אלא ברכות ובאהבה. כך יהודה עמיחי מתוך סגור פתוח. אבא שלי היה האלוהים הפרטי שלי. אישיותו גילמה את כל הטוב והנאצל באדם. נעים הליכות, עיניו, צנוע, ישר, ידיד דבריה לכל אדם, איש ספר וחכם. יותר מכל היה אבא איש משפחה מאין כמוהו. בעל אוהב שלא רבים זכו לחיי נישואים ואהבה כמו אלה של הוריי, אב וסב שאין רבים כמותם. כן, איש נדיר היה אבי. נולד בנובוגרודק בלרוס, בן למשפחה חמה ואוהבת. מאורעות מלחמת העולם השנייה מביאים להשמדתם של כמעט כל בני משפחתו. אבא שורד, חובר לפרטיזנים של בלסקי וניצל מהמלחמה. לאחריה, בהכשרה לקראת עלייתו לארץ, הוא פוגש את אהבת חייו, אמא. בשנת 1948, יחד עם אמי וסבתי, לאחר תלאות אין קץ, הם עולים באוניית אקסודוס לארץ, ביתנו הראשון ביפו. לא חולף זמן ואבא מוצא עצמו בצהל, שם בילה עד צאתו לגמלאות. לאחר מכן הוא מצטרף למחלקה לחקירות מיוחדות במשרד הביטחון, וזוכה להערכה רבה מפי כל. החיים לא קלים, אך הוריי מקבלים הכל באהבה. עם הזמן, מצבם הכלכלי משתפר. אנו עוברים לגור ברמת חן ולאחר מכן ברמת השרון. הוריי מנהלים אורח חיים צנוע. לא אחת, כשרווח להם כבר, הקשיתי. מדוע אינכם מפנקים קצת את עצמכם בטיולים, בילויים שונים? תשובתו של אבא הייתה תמיד אחת. זה לא מעניין אותי. כל מה שאני אוהב ומי שאני אוהב, אתם נמצא כאן. עד רגעיו האחרונים הייתה לאבא דאגה אין קץ לאמא, לדודו ולי, לילדינו ולנכדינו. לא היה דבר שרצינו ונמנע מאיתנו. אנו היינו אוצרו האמיתי. גם בימיו האחרונים, כשהראיתי לו תמונות של הנינים, הייתה נשפכת נהרה על פניו. אבא האהוב שלי, מקווה שנמצאה לך מנוחה נכונה. אתה שעבדת לי קנייני לעד. לא הבנתי מהכתוב, אבל אני חושב שמן הראוי שאני מדבר בתור נציג הדור הבא המבוגר ביותר בגבולות המדינה כרגע. אני הייתי קצת בנסיעות בימים האחרונים, ואני שומע ברדיו דברי הספד על בן אדם, ולרגע מתנתק מהמחשבות, ואני שומע שמדברים על בן אדם שהיה מאוד צנוע, ונושא של המלווה חוזר על עצמו. ובן אדם שיש איזושהי הילה שעוטפת את העשייה שלו, ובן אדם ששמר את המשפחה שלו כדבר קדוש ולא חשף אותם לאחרים, ובשבילו זה הדבר העיקרי. פתאום אני אומר לעצמי, לא יכול להיות שמדברים על סבא שלך, לא יכול להיות שכל כך הרבה אנשים, וכל אנשים מוכרים הכירו אותו, ולרגע אני חוזר חזרה למחשבות, ואני מדבר על מישהו אחר, ובעצם הרבה דברים כן רלוונטיים לסבא שלי. אני רוצה להתנחם בזה שאני חושב שקודם כל לא סבלת, אני מקווה, רוצה להאמין שלא סבלת בשנה האחרונה, שאומנם הייתה מורכבות רפואית, אבל אני זוכר שבכל שלב שאני שאלתי אותך אם יש איזשהו סבל, אם יש איזשהו כאב, אז תמיד ענית בלהב. יכול להיות שלא רצית להגיד, אבל לפחות זה היה הראש. מעבר לזה אני רוצה להתנחם בזה שאני חושב שאתה הספקת להיפרד לפחות ממי שהיה קרוב לך והיה חשוב לך, גם אם זה אנשים שגרים בחו"ל, הם הספיקו להגיד לך שלום, וזה דבר חשוב. ואני רוצה להתנחם בזה שבשנה הזאת הספקת לראות את הדור הבא, את הנינים, את הבנדיטים, ואני יודע כמה זה הסב לך נחת וכמה זה הסב לך אושר כל פעם שהיית רואה אותם. גם אם היית לרגע מנותק מהשיחה, ישר היה חיוך, וכנראה שזה היה הדבר העיקרי. אני רוצה להבטיח לך שאנחנו, הדור הבא והדורות אחרינו, אנחנו נשתדל לשמר את המורשת שלך מבחינתי, זה באמת הנושא של המשפחה מעל הכל, הלכידות המשפחתית, ובאמת ההקרבה לעשות הכל למען המשפחה, ואני יכול להבטיח לך בשמי ובשם שאר הנכדים, שזה יהיה מבחינתנו לתמיד. נוכל משפחה בשלום. סבא היקר והאהוב שלנו. בכל יום שישי היינו יושבים כולם יחד לארוחת ערב. בכל פעם היית מסתכל על סבתא ואומר לה, הייתה, התברכנו. לכולם היה ברור שמי שהתברך זה בעצם אנחנו. התברכנו באיש גדול ומיוחד במינו בתור סבא.
לימדת אותנו כל כך הרבה, היית עבורנו דוגמה חיה לכוחה של רוח האדם, וכך שאין דבר שיכול לשבור אותנו או להפיל אותנו כל עוד לא ניתן. הראת לנו שאין דבר בעולם שהוא קשה מדי ואיך תמיד לשמוח בחלקנו. לפני שנה שוב הדגמת לנו את כוחך כשהרופאים כבר אמרו לך שזה לא זה. ואתה ענית להם שיש לך ניל בדרך שמחכה לך, שהפסיקו לקשקש והזדרזו כבר עם השחרור. ואכן גייצ'וק חיכה לך בסובלנות בבטן עד היום שבו יצאת מהבית חולים. אתה וסבתא היקרה שלנו גם הייתם לנו דמות למופת והשראה למערכת יחסים מאוחדת במינה. ביחד לא היה דבר שיכול לכם, חזקים יותר מכל כוח טבע. יש בי אהבה והיא תנצח מכתב עליכם. תמיד דאגת מה יהיה עם סבתא אחרי שתלך ואנחנו מבטיחים לשמור עליה עבורך. תמיד עשית הכל למעננו ולמען המשפחה. כל כך אהבת את כולנו וגם את היקרים והנהדרים שחברו אלינו במשך השנים. בתקופה קצרה הצטרפו אלינו ביחד אנדי, לי וגיא, ולפעמים נדמה לי שהם באו כולם ביחד רק בשבילך שתספיק לראות אותך. או שבעצם כולנו כבר כל כך קשורים שזה נראה רק טבעי שכולם באו ביחד. עם כל הקושי בשנה האחרונה כל כך נהנית איתם, ותמיד כולנו צוחקים על המילה כל כך שבורה בפיכם נחת. אז סבא יקר שלנו, עכשיו אנחנו נפרדים ממך. אפשר רק לומר תודה על הכל ושמקווים שהשגנו לך הרבה נחת.